אוקיי, שלום לכולם. כאן יש לנו חבילה חדשה, די גדולה כמו שאפשר לראות. אז כאן יש בעצם ג'קט שהזמנתי מאלי אקספרס, הקישור יהיה למטה. אוקיי, אז בואו נפתח את זה. אוקיי, אז כאן הג'קט. לא בעצם מה שהזמנתי, כמו שאני רואה פה. לא מה שהזמנתי. אוקיי, בוא נפתח. לא, לא שלי. אני הזמנתי בצבע אדום. המידה, כן שלי. אני הזמנתי צבע אדום שחור. אז כן, זה הג'קט. אז ביי. שלום לכולם, אני חוזר לכם עם הג'קט. זה שאמרתי שהזמנתי בצבע אדום שחור, אבל הגיע לבן שחור. אוקיי, אז רואים כאן שזה עלה ל$23. צבע אדום הזמנתי, מידה מדיום, אוקיי? ואני קיבלתי בצבע לבן, מידה מדיום. הזמנתי בצבע אדום. אוקיי, אז הגיע אליי בדיוק חודש ויום לפני. הזמנתי את זה בנובמבר ל-12, אוקיי? 12 לנובמבר, והיום התאריך 12 ל-11, כאילו ה-11 ל-12. אוקיי, אז זה עדכון קצר למי שרוצה, הקישור למטה, וזהו.